זה היה ערב גדול. כן, אני... לא, היה ערב גדול. אני מאוד נהניתי. יופי. אני בטוח היה לא נחת. בטוח. אני מקווה. אני רוצה להגיד לך שזה הוריד לי נורא. אני? איך, הנחת הזה. אמרתי לאלדד, לא, אתה בשבילי היית מפקד ומרכז לחי, בשבילי אתה חבר, היינו חברים טובים, אבל הכי הרבה מורה. ממנו למדתי גם לדבר, גם להרצות, גם לכתוב בשפה שמסעירה את הלבבות, מפעילה את הידיים, מטהרת את המוחות ומכוונת את הרגליים. זה ממנו. זה ממנו. ואת זה אני צריך לומר, ואמרתי גם כן לאריה ולאוריאל, את הדברים האלה בקנות הכל ממנו. תודה לאל שזכיתי לזה. היום אני מופיע בבתי ספר ומכינות גם צבאיות, ובעיקר בצבא. את כושר הדיבור, את המרץ, את הלהט, את הכל זה. זה אפשר להגיד אני לא.